מכיר, אבל... טוב, נו, מה הבעיה? בוא פרה. פרה, יאללה. שור אני מפחד. אני לא מפחד, אני מפחד, אתה יודע. אתה רוצה ראשון? לא. אתה מצלם, יעני. כן. תפיק מסור. רחפן.
זהר! זהר! מה? דפקת את הכתף? לא, בסדר, תודה. לא, בסדר, תודה. בסדר? מה? תודה. סיימתי. לא, אני לא... מה קרה? אני רואה. טוב. לפחות נפלת פה באדמה. אחת עשיתי את הכתף. וואה. אני רואה. לא, אין איזה.